בסדר תלמידים, בואו נקייב קצת במספרים. אם שלוש ג'ירפות אוכלות יחד ארוחת ערב, ואריה אחד בקטה להצטרף אליהן, כמה חיות חמודות אוכלות יחד? דארסי? אוקיי, שלוש ועוד... אל תמשיכי, דארסי. את יודעת שהאריות לא אוכלים עם ג'ירפות? הם אוכלים את הג'ירפות. הם קוראים בטירוף את השרירים מעצמות. זהו מנגנון הברירה הטבעית הדרוויניסטי. טוב, ליסה, אפילו שאת צודקת, בואי נרגיע לטובת שאר הילדים בני השש. מה זה בטירוף? אוקיי, נראה לי שאני יודעת מה צריך לעשות. בואו נתנענע קצת כולם! קדימה! אני רוצה לראות את כולכם מתנענעים קצת! בדיוק יופי! אחד מהדברים היותר מוצלחים בנוגע לקקטוסים האלה. קקטוסים! שני המונחים נכונים עקרונית. הצמחים האלה יכולים לחיות במשך יותר מ-300 שנה. וואו! עובדה מעניינת, עד אז אנחנו כולנו נהפוך לדשן. ליסה, את מוכנה בבקשה לתת לי ללמד? היי, מי רוצה ויץ? זה היה קצת חזק מדי, גברת אלגרה. ברור למה את לא משחקת פוטבול עם המורים. בסדר, מי מוכן לקרוא את רוצי דינו רוצי? אוקיי, דולי הדינוזאורית יכולה לרקוד. בלתי אפשרי. ודולי הדינוזאורית לובשת מכנסיים. מגוחך. המכנסיים שלה עשויים מנמלים. אך, אני מצטערת, אבל אי אפשר ככה. ליסה, ההפרעות שלך נמאסו עליי. אני מעדיפה לחשוב עליהם כעל תיקונים, והאמת את צריכה להודות לי. שיטות הלימוד הילדותיות והפשטניות שלך הן לא יעילות לגמרי. מישהי צריכה לתת לילדים האלה סיכוי ממשי ללמוד משהו? אוקיי, ליסה, אם את לא מרוצה מהדרך שבה אני עושה דברים, אולי כדאי שאת תלמדי את הכיתה עד סוף היום. זה הרעיון הטוב הראשון שהיה לך כל השנה. רעשנים, רעשנים, רעשנים! הם לא מפסיקים לבוא, וחשבתי שלא להכין רע! חדשות מעולות, ילדים. בשארית היום, אני אהיה המורה שלכם. כדי לפשוט על חוסר היכולת של גברת אלגרה, נלמד באחר הצהריים האלה יותר חומר ממה שלמדתם בכל השנה. כן, מיצי? איזו מין שאלה בוערת במוח הצעיר והסקרן שלך. אפשר לשירותים? איך, בבקשה.